להגיד תודה. טוב להודות לשם. על ידי זה, רבותיי, שאנחנו נהיה שמחים, בשמחה תצאו. על ידי השמחה אנחנו נצא מהצרות. מהי השמחה? שמחה של הודעה, שנודה לקדוש ברוך הוא. בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, אני מברך את כל עם ישראל, את כולם, שבאמת בקרוב כולנו נשיר שירה חדשה שבחוג גאולים. נשיר שיר חדש על פי גאולתנו ועל פדות נפשנו, שנשמע בעזרת השם בשורות טובות, שעות ונחמות, והכל הצרה הזאת תעבור ותחלוף מן העולם. זכותו של הרב אליהו בקשי דורון, באמת כמו שאמר הרב עמר, השם ישמור אותו, שיבדל לחיים טובים, שבאמת הוא יהיה מליץ יושר, שהוא יהיה שליח ציבור של עם ישראל למעלה בשמיים, שבעולם יאמר די לצרותינו. שליח צדקנו, שלחנו משיח צדקנו, והרב בעזרת השם, באמת הרב אליהו בקשי דורון יהיה שליח ציבור טוב, ולא ירפה, יעמוד בפנחס ויפלל ותעצר המגפה. אני רוצה באמת ביחד איתכם עכשיו, אחים יקרים, בבית, ביחד איתי תשירו. בואו נשיר ביחד ובזה נסיים ככה לחיים טובים ושלום. בואו נשיר ביחד, תשירו איתי בבית, אתם ובני ביתכם ביחד, בשמחה. נשיר ונודה לקדוש ברוך הוא. טוב להודות לשם. טוב להודות לשם. ולזמר, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם. עוד פעם, טוב. אתם איתי ביחד. להודות לשם. טוב להודות לשם. ולזמר, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם. ולהגיד בבוקר חסדך. ולהגיד בבוקר חסדך. באמונתך בלילות, באמונתך בלילות. טוב להודות לשם. ולהגיד בבוקר חסדך. ולהגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב להודות לשם. ולהגיד בבוקר חסדך. ולהגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב להודות לשם. טוב להודות לשם. אתם איתי ביחד. טוב להודות לשם. ולזמר, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם. טוב להודות לשם. טוב להודות לשם. ולזמר, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם. כולם יחד. ולהגיד בבוקר חסדך. ולהגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות,
ואמונתך בלילת הידות לשם קרבת עדיי ותלי טובות אליי כי הגדלת חסדך עליי חסדך עליי כי הרבית עדיי ותלי טובות אליי כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, דרדם, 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 דמה, שיב לה. אוי, והכל שלך, אוי, ולך שמיים, אהפר אצלך, מה שיב לך. והכל שלך, דרדלדלדלדלי, ולך שמיים אפר אצלך ואנחנו עמך עמך וציינך והחפצים לעשות רציינך ואנחנו עמך ימך וציינך בחפצים לעשות רציינך וצריכים לדעת גם אותי גם דבר אחד שאנחנו ביד של הקדוש ברוך הוא בזה אני אסיים בזה אני אסיים ריבונו עולמים ידעתי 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 הנני בידך, בידך, בידך לבד. כי הנני בידך, בידך לבד. כך אומר, כך אומר, ביד, ביד היוצר. עוד הפעם, ריבונו עולמים, ידעתי, ידעתי, ידעתי. הנני בידך, בידך, בידך לבד. כי הנני בידך, בידך לבד. כך אומר, כך אומר, ביד, ביד היצר. אהי ואימה ודמץ בעצות ותחבולות ותחבולות. וכל יושבי תבל יעמדו לי מיני לאושייני ולסמוך נפשי מבלעדה, מבלעדה עוזרה עוזך ועזרתך אין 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 עזרה וישועה אין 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 עזרה וישועה היי ריבונו אלוהים ידעתי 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 כי הנני בידך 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 לבד כי הנני בידך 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 לבד כך אומר, כך אומר, ביד, ביד היוצר, אהי ואימה ודמץ ועצות ותחבולות, ותחבולות. ולכל יושבי תבל יעמדו לי מיני להושיעני ולסמוך נפשי, אוי מבלעדה. מבלעדי עוזך ועזרתך, אין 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 עזרה וישועה, אין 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 עזרה וישועה. טוב, בסייעתא דשמיא, אחים יקרים, מה שאנחנו צריכים לדעת זה שאנחנו בידו של הבורא יתברך, כולנו בתפילה. ובתחנונים לשם יתברך להעביר את רעת המן בין עמידת האגגים מעלינו. בעזרת השם יתברך יבואו ימים טובים אחים יקרים. קריאת ים סוף ביוציאני למרחב. בעזרת השם יתברך נצא מאפלה לאורם, שיבוד לגאולה, אשתה בעגלה ובזמן קריב. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, הבנים והאבות. שם עליכם תחיו וכן יהי רצון ולומר אמן. חג שמח לכולם, תזכו לשנים רבות.